מתנס קריית אונו פתח את השנה עם הפנינג החוגים המסורתי, אליו הגיעו מאות מתושבי העיר שרצו לבדוק מקרוב יותר מה מציע להם המתנס. במקום נפרסו דוכנים, כשכל תחום במתנס נותן טעימה קטנה ואטרקטיבית מההיצע העשיר והמקצועי של החוגים. בין היתר הצטרפנו לחוג לדוגמה של הסטודיו למחול אונו דאנס. על הבמה הופעות, ובצד ממשיכות ההרשמות. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world... מיצג אופנה מרהיב ויוצא דופן התקיים בחטיבת הביניים בן צבי. המיוחד במיצג היה העובדה שכל החומרים בו היו מחומרים ממוחזרים. הבגדים עוצבו על ידי התלמידים, כשכל סגנון מייצג למעשה ערך כגון מצוינות אקדמית, סובלנות ועוד. בסיום הצוגה לתשואות הקהל צעדו כל הדוגמניות על המסלול, ברגע שיחרט בתולדות עולם האופנה בישראל. אולם צ'יינין לבש חג בטקס סיום השנה של מכבי קריית אונו בהתעמלות. בטקס הופיעו עשרות הספורטאים והספורטאיות הצעירות והפגינו יכולת גופנית ואתלטית לתפארת. מי יודע? אולי מכאן יוצאת הבשורה האולימפית הבאה. כמדי שנה, גם השנה חילקו עיריית קריית אונו והקריה האקדמית מלגות לסטודנטים תושבי העיר. הטקס התקיים בספרייה העירונית וחולקו כ-50 מלגות בסכום של כ-50 אלף שקלים.